וואי. אני אמר זה, אני לא אומר. אני לא יודע איך להתייחס לזה בכלל. די, נו. אתה רואה שאני גם מבינה? לא, כן, שאני הייתי צריך לעשות. אוי, שיט. לא נורא. מההתחלה, מיקה. אתה רואה, חוזר אותו דרך אחד. תראה את הסמלנות, יש לה כאילו להמתין שלי פתח. ניסה פרזנטציה. מדגימה לכם. עכשיו היא רואה חדשות ויינט. את חזקה. אני באמת לא מאמין. עכשיו תבין, זה הדבר היחיד שאני קניתי, צ'ארלי, מה שהיא לחצה עכשיו. אני יודעת שבצ'ארלי יש את התוכניות שהיא יכולה לפתוח. מיקה, צ'ארלי! טוב.